אחרי הניצחון הגדול בארנה בשבוע שעבר, אשדוד בצהוב ריחה ערב את נס ציונה. הלאית של המחצית הראשונה היה גולן גוט. אגרת שיחגוג מחר את יום הולדתו, 23 חימם כנראה את היד כמו שצריך בחימום. את 20 הדקות הראשונות הוא סיים ככלה המוביל עם 13 נקודות, עם 4 מ-4 מה-3. הוא הוריד את קבוצתו להפסקה ביתרון 9. קאמון לונג, שהוביל בעונה שעברה את ראשון לציון למקום השלישי, פתח בסערה את המחצית השנייה וקרב אותה עד לפיגור 3 בלבד. אבל זה לא הספיק מול ערב אדיר של גולן גוט, שמול עיניו הבוחנות של אביו. כאן עבר, ועוזר המאמן של אשדוד בהווה, דני גוט, רשם סי קריירה של 21 נקודות, עם 6 מ-6 מטווח השלוש, וכל זה ב-18 דקות בלבד. וכך הוא העניק לעצמו מתנת יום הולדת מוקדמת. בסיום, נס ציונה מנצחת 87-77, ורושמת את ניצחונה השני העונה. אשדוד שתארח בשבוע הבא את מכבי תל אביב, תהיה חייבת לראות הרבה יותר חדה מאשר הערב.